חזק. שלום לכולם. היום אנחנו... מקודם היינו איפה שהם מקודם, נכון? עד שנתם כאילו שם. אז עכשיו, מי הלילה? אז תקלו את זה. לא מינאר יהיה. אני אתרם? הנה, אז עם שני.
תסתכלו לפה. לילי, קוצ'י מיטה. תסתכלו לפה. בולים, פורי חשב. רוצה לקנות? איך אתם גם הולכים? כל הבניינים האלה לא היו פה שאין לגורים כאן, כאן. שלום לכולם, עכשיו אנחנו הגענו להראות גם וממש יפה וכאילו באפן והוא ממש אורות יפות ויש כאלו כאילו אור ועוד אור ועוד אור ושם זה אור.